אני כן חושש מהגירוש, כי אם אני אלך לפיליפינים, אני לא יודע מה קורה שם, ואני לא יודע את השפה. I'm feeling very sad, and every day we have a scared in our heart. We can't sleep in the night and day, and we can't go in the work in the peace. אני רוצה להישאר כאן, כי בניתי כאן את החיים שלי, והחברים שלי כאן, ובפיליפין אין לי שום חבר. ואני לא מכיר שם אף אחד. אני אוהב את ישראל, רוצה להיות בצבא ולא רוצה לשמור על ישראל. אני חושבת שזה לא נכון שמנסים לגלש אותנו, כי שאנחנו כולנו ישראלים, מי שחי כאן, מי שנולד כאן, מי שמדבר עברית, אז הוא ישראלי. אני חושב שזה חוסר הומניות לגרש ילדים שנולדו וגדלו פה. וחברים של הילדים שלנו מגיל הגן. אני לא רואה דרך אחרת, הם חייבים להישאר פה, חייבים למצוא את הדרך. איך אפשר לשלוח את הילדים המדהימים האלו מפה? אנחנו צריכים את עובדות הסיעוד האלה, צריכים אותם הקשישים, צריכים אותם באמת האנשים הסיעודיים במצב הכי הכי קשה. אנחנו צריכות אותם, בטח בטח את אלה שנמצאות הרבה שנים, שכבר מכירות את ההוויה הישראלית, את השפה העברית, אין ספק שצריך אותם. לגרש אותם רק בגלל שיש להם ילדים, אני חושבת שזה טעות מרה. מדינת ישראל היא מתנהגת בצורה שהיא ערלת לב והיא שוכחת שהיינו פליטים בעצמנו ואנשים הגיעו לפה מנסיבות קשות ואנחנו רוצים לקבל אותם ואנחנו יכולים לקבל אותם. עשינו הפגנה ואנחנו, כן, אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר הפגנות, כמה שיותר גם אנחנו שולחים מכתבים לחברי כנסת ואנחנו באמת עושים כל מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעזור. בגלל שאנחנו בתוך מערכת בחירות זה יכול ללכת לשני קצוות או באמת ניסיון של שר הפנים להוכיח כמה הוא נוקשה כלפי האוכלוסייה הזרה ומצד שני אני מקווה שהאנושיות וההומניות תתגלה והוא יגיד אוקיי אני משאיר אותם, נותן להם להישאר, נפתח באיזשהו הליך באמת הומניטרי נכון.